אם אתם מדליקים את המזגן שלכם, היחידה בחוץ מתחילה לעבוד, אבל המאוורר הפנימי לא רוצה להסתובב, אז יש סיכוי טוב שקבל המאוורר תקול, וצריך להחליף אותו בחדש. ניסוי קטן שאפשר לעשות, זה לנסות ולסובב את המאוורר עם אצבע או עיפרון. אם המאוורר מתחיל להסתובב, לאחר שנתתם לו את הפוש הראשוני, זה אומר שהקבל של המאוורר תקול וצריך להחליף אותו. יש שני סוגי קבלים, כאלה שמותקנים בתוך הכרטיס, וקבלים חיצוניים, שניתן פשוט לפרק אותם, לשים במקומם חדש ולסגור את הכל. בשביל לבצע את העבודה הזאת, אנחנו נצטרך קודם כל לנתק את המזגן מהחשמל, ולאחר שאנחנו וידאנו שהמזגן מנותק מהחשמל, אנחנו נתחיל לפרק את הברגים של המעטפת. שימו לב שהברגים האלה לרוב מוסתרים וצריך להוציא כל מיני קליפסים על מנת לראות את הברגים ולהברג אותם החוצה. לאחר שהברגנו את כל הברגים החוצה, נוציא את המעטפת של המזגן ופה מצד ימין אתם יכולים לראות את הכרטיס שבתוכו ברוב המקרים יושב הקבל של המאוורר. שימו לב, כשאתם מפרקים דברים בתוך המזגן, אז מאוד חשוב לצלם את הכל בשביל לדעת איך להרכיב את הכל בחזרה. תשימו לב, העבודה הזאת לא מתאימה לכל אחד. אם אין לכם את הרקע המקצועי, הכלים, או פשוט אין לכם כוח להתעסק עם זה, והייתם רוצים שאיש מקצוע מיומן יגיע ויעשה את העבודה הזאת, אז אתם מוזמנים להוריד את האפליקציה של GoMaster, או פשוט להיכנס ל-gomaster.pro, ולמצוא שם, על פי דירוגים והקרבה אליכם, איש מקצוע שיוכל לתת לכם פתרון מקצועי לבעיה הזאת. צריך להוסיף שלא בכל הכרטיסים ולא בכל המזגנים יש קבל ששולט על המאוורר. במזגנים היותר מודרניים יש כרטיס פיקוד ללא קבל ששולט על המאוורר באמצעות התדרים ושם אז זה מאוד קשה עד בלתי אפשרי לתקן את הכרטיס בכוחות עצמכם. לאחר שאנחנו הוצאנו את הכרטיס החוצה, אנחנו נמצא בו את הקבל. פה אתם רואים אותו בתור מלבן שחור, והשלב הבא זה להלחים אותו החוצה מתוך הכרטיס. בהזדמנות זו הייתי רוצה לבקש מכם לשים לייק לסרטון הזה אם אהבתם אותו, ולהירשם לערוץ אם עוד לא נרשמתם. זה יעזור לסרטון הזה לעלות למעלה בדירוג של יוטיוב. ובכך להגיע ליותר צופים. תודה מראש. לאחר שאנחנו פירקנו אותו, נלחים במקומו את הקבל החדש. בשלב הזה מאוד מאוד חשוב לעשות את ההלחמה כמו שצריך ולא לפגוע בשאר ההלחמות שנמצאות על הכרטיס. עכשיו נבדוק עם מת קבלים שהכל תקין ונתחיל להרכיב את הכרטיס בחזרה למקומו. חשוב מאוד לוודא שכל החיבורים שמגיעים אל תוך הכרטיס יגיעו למקום המיועד רק להם, אחרת הכרטיס יכול לקצר את החשמל ואף לגרום לשריפה. לאחר ששמנו את הכרטיס למקומו, אנחנו נסגור את המכסה שלו ונתחיל לסגור את המכסה המעטפת את כל המזגן. אבל לא לפני שאנחנו נוודא שהמאוורר מתחיל להסתובב כאשר מפעילים את המזגן. כפי שאתם רואים, המאוורר עם הקבל החדש מתחיל לעבוד במיידי. לאחר שווידאנו שמכסה המעטפת נמצא במקומו, אנחנו נסגור את הברגים ונשים את הקליפסים בחזרה למקום. נשים בחזרה את התריסים של המזגן ונפעיל אותו.